החדשות הרעות הן שלרוב הציבור בישראל לא אכפת מה שקורה בשטחים. החדשות הטובות הן שלרוב הציבור לא אכפת מה שקורה בשטחים. הוא בכלל לא פוגש אותי. אני רק רואה אותו מרחוק. לא יותר מבתקשורת. רק כשאני מתווכח על זה עם אנשים. אני לא כל כך מרגיש אותו עכשיו, כי התמודדתי עם זה כבר בעבר. אני אישית לא מרגיש את זה, חוץ מזה שכל הזמן המצב מתוח. זה לא מהתחום שלי, אני סטודנט למשחק עכשיו, ואני מאוד עסוק. אני לא נכנסת לזה, כי אני לא יכולה לצאת מזה. איפשהו זה נמצא לך בראש, אבל אני משתדל להדחיק את זה. בתור מישהו שהיה בצבא, אני יודע שיש הרבה דברים שאני לא יודע, ובגלל זה אני לא מתעסק בדברים יותר מדי. מה שמוסתר הוא הרבה יותר מאשר מה שגלוי. ובעצם אנחנו לקחנו להם את הכל, בעמים חזקים לוקחים ולא מחזירים. שאלה הנוכחית טוב לה להישאר ככה, ביבי נתניהו רוצה להישאר בשלטון, מבחינתו כל דבר שישמר את השלטון שלו, מתאים לו. אני אומר עוד פעם, הערבים לא רוצים שלום, הערבים רוצים לזרוק אותנו לים. אין לי צד, לא פה ולא פה ולא פה. תמיד חושבים ש... כל פלסטיני הוא רוצח, הוא מחבל, ובעצם זה הכי לא. סכסוך גדול מאוד, שאף אחד לא יכול לוותר לשם. מה זה? שעשו שני מדינות לשני עמים, כל מדינה יהיה לה את הטריטוריה שלה. אני כאילו גוף מאוד מאוד קטן יחסית לכל מה שקורה. המצב שנייה כל כך אמורפי, אני כבר לא בטוח במה יכולים לעשות, מה הפתרון. וזהו, החיים מספיק קשים, אז אני לא חושב על זה יותר מדי. אני מתעסק בלחיות. הרבה אני לא יכול לעשות. מה אני הקטן יכול לעשות? להפסיק עם כל הטלוויזיה, לתמיד. כי אז אתה לא שומע שקרים, אתה רואה את זה במציאות. רוצות להאמין. אני לא רואה באופן פתרון של שלום. יש לנו ארץ נהדרת. הפלסטינאים ואנחנו נחיה בשלום, אין לי אפילו ספק. תלוי איך אתה מסתכל על הדברים. אם אתה מסתכל על הדברים טוב, אז יהיה לך טוב. אם אתה מסתכל על רע, אז יהיה לך רע. אני לא חושבת שזה יסתיים אי פעם, כי אנחנו בסוג של כדור שלג. זה לא יהיה מתוקן אף פעם. אבל בואו נספר שיבוא המשיח והוא יסדר את העולם.